תושבות ותושבי יפו יקרים, בימים האחרונים אנחנו עדים לעלייה בתחלואה ובהיקף המאומתים בנגיף הקורונה פה ביפו. לצורך כך, העירייה פעלה בתיאום מדיניות משרד החינוך ומשרד הבריאות בסגירת בתי ספר ביפו. לצורך הנושא, הקמנו משלמה ליפו בשיתוף עיריית תל אביב יפו, מדה וקופות החולים, תחנת בדיקת קורונה בחניון קדם ליד מתחם מרכז ערבי יהודי. במהלך שלושת הימים בהם פעלה התחנה, נבחנו ונדגמו כ-1,500 תושבי יפו, דבר שמעיד גם על הפנמה והצורך להיבדק ובעצם לקחת אחריות אישית על מצבכם ומצב התושבים כולם. היקף הבדיקות הוא לא מספק. מה שמצריך מבחינתנו לגלות אחריות אישית גם בהתנהגות של כל אחד ואחד מאיתנו. לכבד את הכללים של משרד הבריאות שכוללים ריחוק חברתי 2 מטר מכל אחד ואחד, עטיית מסכה והיגיינה אישית. כמו כן, חשוב מאוד בכל האירועים שקיימים בקרב הקהילה, בין אם זה באירועי מנהגי האבל, לכבד את מי שצריך לכבד, אך לשמור מרחק, ולנסות על אף העובדה שהחברה היא חברה חמה, לא להתנשק ולחבק, ולנסות לתת לנגיף הזה לא להתפשט מעבר למצב הקיים. בהזדמנות זאת, אני פונה לבעלי עסקים, לקהל המתפללים, במסגדים ובכלל, להורים, נא להימנע מהתקהלויות, ושנעבור בשלום את המשבר הזה, שיהיה לכולנו בריאות, אינשאללה.